כשהייתי ילד, היה לי חלום. החלום הזה היה לקום בבוקר וללכת לבית ספר, שבמקום לפגוש גיר ולוח, אני עושה משהו אמיתי. אדם ואדמה זה בית ספר מהחלומות. בית ספר שמתעסק בדברים האמיתיים בחיים. אדם לא נמדד רק על התואר הראשון או הציונים מהתואר השני. אדם נמדד על יכולת ההתמדה שלו. ושמה, בנקודה הזאת, זאת הנקודה של החינוך של אדם ואדמה. שמה אנחנו רוצים לעבוד. מדהים, כאילו זה הדבר הזה שבאמת לראות נער קם בבוקר, 5:30 בבוקר כבר על הרגליים, עם מזמרה ועם כובע ועם כפפות, ויוצא לדרך, יוצא למשימה, לחקלאי שמחכה לו בשטח, ועושה את העבודה הזאת לא פחות טוב מאף אחד אחר, ועובד כל הבוקר, באמת מייצר פה שינוי אמיתי. בכל יום יש שיעור שונה, יכול להיות סביב ציונות, ארץ ישראל, יהדות. נער שמגיע לפה בכיתה י' יוצא פה בסוף י"ב אחרי 3 שנים עם מטען ערכי עצום. חשוב מאוד לדעת שתעודת בגרות זה חובה פה, ולהיות עם הרבה רצון ומוטיבציה להיות כאן. זה מקרב אותם גם לאדמה, גם להתיישבות, גם לחקלאות, דבר שחסר מאוד היום, ואני חושב שזה פרויקט מבורך וטוב שעשו אותו. העבודה החקלאית, בסופו של דבר זה אתגר, והאתגר הזה באמת מצמיח אותך. כל בן נוער שהגיע לפה חווה באמת חוויה הרבה יותר משמעותית. אתה מרגיש פה ממש בבית מבחינת החברים, הם נהיים כמו אחים שלך, ורואה כאילו אנחנו ממש דואגים אחד לשני, וגם המדריכים ככה עוזרים לנו בלימודים, איתנו בעבודה, בארוחות, ויכולים כאילו לדבר איתם על הכל, וזה כיף. ומרגיש בית כאן. כולנו באנו לפה מסיבה אחת, שהיא עבודה עברית חקלאית, שזה בעצם מה שמאחד אותנו. יש את הרגע הזה, שמים את כל החממה לפני הזמן, ורואים את החקלאי מאושר ושמח שעזרנו לו לעבוד, זה באמת רגע מדהים. נוצרו יחסי קרבה וחברות, רעות, משהו כמו סבא וילדיו. ובאמת ככה אנחנו מרגישים. הם זקוקים להתייחסות שלנו, שניתנת בלב מלא ורחב, ואנחנו זקוקים ליכולות שלהם, לעזרה שלהם. שני הצדדים נהנים. מטרת התוכנית זה באמת קודם כל להתחבר לאדמה ולהבין את השורשיות שלנו פה ואת הסיבה שאנחנו חיים פה, ובאמת לגדל פה דור שהוא דור מחובר, דור עם זהות, דור שיודע מה הוא רוצה, דור שהוא לא מבולבל. השינוי מגיע ממכם. רק הנוער יכול לקחת על כתפיו את המציאות בערבה ולשנות אותה. ואנחנו יודעים להבטיח לאותם בני נוער ובנות נוער שיגיעו, שהשינוי שהם יובילו יהיה גם שינוי שהם עוברים בתוך עצמם.